אפשר להיות יהודי עם הפרעת קשב וריכוז, אני לא מסוגל להתרכז. כוונות, כוונות, העיקר זה הכוונות. ערב טוב, כבוד הרב. אפשר? 5 דקות. מה זה העניין של כוונות? אני למשל, יש סוג מסוים של הפרעת קשב וריכוז. אז אני לעולם לא אצליח להתפלל בכוונות, מה שנקרא בכוונות הקבליות. מה זה הדבר הזה בכלל? יש טעם למצוות, שאומרים טעם, אז שאומרים מהי טעם, זה הכוונה, מה הסברה בדבר הזה. אז יש בתוך המצוות, יש טעם עמוק מאוד. והוא שייך לכוונות של המצוות, זאת אומרת, להבין את השכל של איך הדבר הזה נכנס ומתחבר לאינסוף. שבן אדם קיים את זה רק באמונה, בלי שהוא מבין שום דבר, זה העומק של הגלות. אתה מבין שבן אדם נמצא בעומק של החושך של הלילה, כן, ואין לו שום שכל, והוא לא מבין כלום, והוא נאחז במצוות והוא מקיים אותן, אז בסדר. אז בלילה הוא יחזיק מעמד, ואת התיקון הזה הוא עשה. אבל הצד של המצוות הוא הרבה הרבה יותר עשיר מזה. כן? כמובן שהיום שאנחנו נמצאים בגלות, כמו שאמרנו, אז רוב הקיום של המצוות הוא בצד הפרקטי, המעשי. מכיוון שכשאתה שורד, אז אתה לא חושב על גילוי של פנימיות. אתה כמו מישהו שנמצא עכשיו במלחמה, אז הוא לא דואג לסוף שבוע שלו, ולא לחופשה השנתית שלו. הוא רוצה לצאת חי מהדבר הזה. אז כל 2,000 שנות גלות הזאת שאנחנו עברנו, אז רוב הזמן הזה, עם ישראל היה באים ממצב כזה, שרק היו צריכים להחזיק מעמד. אז אם אתה רוצה להחזיק מעמד, אז תחזיק את משהו הבייסיק, הכי יסודי, אתה מבין שזה הקיום ההלכתי, אתה מבין? כן. ולעתיד לבוא, זה יאיר גם במישורים יותר גבוהים, אתה מבין? היום כבר אנחנו נמצאים במצב שהמישורים היותר גבוהים יכולים להתחיל להעיר. והסוד זה האנרגיה הכי חזקה שיש במציאות, שמזכה אותנו באהבה.